שמי תקרא צימור, אני בן 41, מלמד במכללת ריטמן, מספר תחומים, וטליברסים, נשימה מודעת, גדול מודרך ופרחי בח. ובעצם אני מכניס לשנה הבאה תוכנית חדשה, שאיתה אני אתחיל אולי בכמה מילים, תוכנית שנקראת תוכנית אימון הוליסטי למטפלים, יש לכם פה את החומר המקיף בנוגע לרעיון הזה. קהל היעד בין היתר הוא בטח מסיימי ריטמן, היום אני אביא אלמנטים מתחום האימון, מתחום הקואוצ'ינג, שהם מאוד מאוד רלוונטיים לקריירה שלנו, שאני אדגיש יותר את הבינג, את החלק הפנימי, שמבחינתי הוא הרבה פעמים 70-80% מהדרך, ו-20% זה עשייה חיצונית. אני אומר כמה מילים על אימון ועל התוכנית עצמה. קודם כל, האימון, כפי שאני רואה אותו, הקואוצ'ינג, הוא בעצם בשלב הראשון יצירת בהירות. פנימית, לגבי מי אני בכלל, מהם הרצונות שלי, יצירה של בהירות וכנות, אינטגריטי, לגבי הקרביים שלי, מי אני באמת, קודם כל לזהות בכלל מה, אם הוזכרה מילה חזון, מה החזון האמיתי שלי, מהם הרצונות האמיתיים שלי, כי הרי מעל הרצונות האמיתיים שלנו יתכסו כל מיני אמונות, חינוך, דעות של אנשים אחרים וכולי, עד כדי כך שלא תמיד ברור לנו מי אנחנו. ואגב, חלק מהאנשים שלא ברור להם מי הם, זה בוגרי רידמן של 4-5 שנים. אז בכלל, הגעתי לפה, ואם אני רוצה את זה, ובעצם למדתי רפלקסולוגיה, אבל בנדק אותי לעבוד על הצד הרגשי דווקא פתאום. וכל הדברים האלה, נדבר על זה היום. והשלב השני באימון הוא שלב של בעצם לקחת את יצירת הבהירות לשלב של פעולה. אם אני יודע מה אני רוצה, אני אומר לכם שזה כבר 20% זה עשייה עצמה. ה-80% זה בכלל להיות מפוקס, להיות בהיר פנימית עם מחשבה שאני שולח אותה ליוניברס, מחשבה מאוד ממוקדת של מי אני, מה אני רוצה. אגב, ככה גם תצא המצגת שלכם, של ה... איך קראנו לזה? ה-30 שניות האלה, 45 שניות, באימון קוראים לזה מצגת במעלית. כלומר, אתם נכנסים עם בן אדם למעלית, יש לכם 30 שניות עד שהיא יורדת למטה, להציג את עצמכם ולהוציא כרטיס ביקור. הצלחתם, סבבה, לא הצלחתם, יש בעיה, בן אדם ממהר עלה. אז התוכנית הזאת שבעצם פיתחתי, היא תוכנית בעצם שהבאתי אותה לריטמן, והיא נקראת אימון הוליסטי, מכיוון שהחלק היפה באימון והמצוין באימון, הוא העובדה שאנחנו עובדים פה על הגשמה, אני קורא לזה על הקומה 13 בבניין. שלנו, ורובכם בעצם למדתם פה בריטמן או במקומות אחרים על המרתפים של האדם, אני קורא לזה. כלומר, למדתם בעצם על היסודות, על כאב, על מה אמא שלך עשתה לך, מה סבא שלך עשתה לך, מה הוא עולה לך. והאימון בעצם אומר, אוקיי, כאב, נטפל בו דבר מאוד חשוב, מצד שני, מה קורה עם הגשמה? אנחנו סך הכל בעידן שכבר, ולכן האימון נהיה מאוד טרנדי ומאוד מצליח, מכיוון שאנחנו בעידן שבו האנשים מחפשים לא רק לעלות לקומה אפס, קומת הקרקע, אלא גם להיות מאושרים יותר. והאימון בעצם בא ואומר, מה קורה לנו שמגיע אלינו מטופל, ואנחנו באמת עובדים, אם זה על כאב הגב שלו, יכול להיות שכאב הגב נובע מסטרס, והסטרס הזה נובע מזה שהוא בעצם לא בהגשמה, אוקיי? השאלה אם אני כמטפל עובד על אותו כאב גב, אבל משאיר את האדם לא בהגשמה. מאיפה יש לי כלים לזהות עם האדם מה הוא באמת רוצה ולאן אני יכול בעצם לקחת אותו מעבר לזה שריפיתי לו את הגב. כי אחרת אנחנו יודעים שפה אנחנו עלולים להפוך להיות לא שונים מאשר רופא אולי. אולי אנחנו מייצרים בעיה כרונית שבה האדם מגיע אלינו, מטפל בגב, הכאב יורד, אבל ההגשמה לא קורית, הסטרס חוזר, ואז הוא חוזר אלינו. אז השאלה מה המקום שלנו פה, הערכי. והאימון, בעצם יצרתי תוכנית שבעצם אנחנו רואים אותה כמיועדת פה בריטמן למטפלים. מצד אחד יש בה את ה-New Age-יות, באימון, את העידן החדש, את הגישה שאומרת בואו ניתן אמון ביוניברס, נלך קדימה עם הדברים. מצד שני, החידוש הוא זה שבעצם אנחנו נותנים פה כלי נוסף. זה לא רפלקסולוג שעכשיו לוקח גם שיאצו כדי להוסיף עוד מימד נוסף שם על הפאזל הידוע של תרפיית מגע. אנחנו מדברים פה בעצם על מימד חדש אמיתי, שבו אנחנו בעצם מקפיצים את מי שילמד את הנושא הזה, ממש מימד נוסף קדימה. שלחלק מהאנשים, האנשים יגיעו בגלל
שהם רוצים אימון והגשמה, ועל הדרך יחלחל לתוך זה הטיפול, אני כמאמן ומטפל, אנשים מגיעים אליי למשל אימון, הם רוצים לעזוב למשל מקום עבודה ולפתוח קריירה חדשה. על הדרך אני מוצא אותם חרדים, אני מוצא אותם לא ישנים בלילה. פה אני יכול להכניס את האלמנט הטיפולי. כמאמן הוליסטי, יש לי את היכולת להכניס למשל עבודה עם תומכי בח, או דמיון מודרך למשל, כדי לעזור לאדם הזה בתוך תהליך השינוי שהוא עובר. יכול להיות מצב הפוך, בן אדם מגיע אליי לאימון. סתם נגיד דוגמה, מישהי מגיע אליי לפני שבועיים ואומרת לי, הגעתי לך לדמיון מודרך, אולי תומכי בח, שמעתי שזה עוזר, אני לא נכנסת להיריון. אז אני יושב איתה ואחרי רבע שעה אני רואה שאני עובר איתה לתוך אימון מאשר טיפול. כי בעצם אני רואה שם שהערכים הפנימיים, וזה מוביל אותי תכף לנושא שאני מדבר, הערכים הפנימיים שלה, זאת אומרת, המקומות שיגרמו לה להיות מאושרת לא מתקיימים כרגע בחיים שלה. והם לא מתקיימים מכיוון שהיא לא מחוברת אליהם. זאת אומרת, זה מקומות של הגשמה. ואז יש בתוכה איזו תחושה שאומרת, וואי, אם אני הולך להיכנס להיריון, גם ככה דורכים עליי כרגע החיים, אם אני הולך להיכנס להיריון, בכלל נעלמתי. ואז זה מונע ממנה פשוט את הכניסה להיריון. זאת אומרת, אני מתחיל לעבוד איתה יותר דווקא על ההגשמה והשמחה בחיים, שזה דווקא תהליך אימוני, על הפלוסים של החיים, ומתוך המקום הזה בעצם היא תיכנס להיריון. זה אני אומר לך, אם אני... תראו, אני בכלל, אני רואה את החיים שלי פשוט בצורה כזאת. דברים טובים שקורים לי, יצרתי, אכלתי אותם כנראה, והם באו. לא קרה, וואלה, אני צריך לבדוק שם את הדברים, מה קרה. אתמול קיבלתי ביטול של שלוש הרצאות, יש איזה ארגון שאני נותן שם הרצאות בבוכת הכסף, במאי. שלוש הרצאות בוטלו, ומיד הדבר הראשון שאני עושה בבפנים שלי, זה לבדוק, רגע, לא רצית אותם, יש לך עומס, מה קרה? זאת אומרת, מבחינתי אני יצרתי. אני היוצר לחלוטין של אותה חוויה, ואני ממש בודק עם עצמי. ואני מנסה להביא את עצמי לאינטגריטי, תכף נדבר על זה דרך דף שחלקכם לקחתם, אני חלק לשם. אני בודק עם עצמי עד כמה אני באמת רוצה את המקום הזה. עכשיו, אתמול גיליתי שאני באמת רוצה אותו. זאת אומרת שעכשיו אני בהמתנה לחזור. זה מוביל אותי. אני רוצה לומר שאני מטפל 12 שנים, אני בא מתחומים אחרים. ואני גם עברתי, אני בא בכלל ממנהל עסקים, בנקאות, כל מיני דברים כאלה, ולפני 12 שנה החלטתי לעשות סוויץ', התחלתי מרפלקסולוגיה, וגם אני עברתי מצב שבו אני עוזב את הבנק, וקם בבוקר, ויוצא רגע החוצה, ורק איציק ופנסיונרים ברחוב, ואני לא לקוח אחד, כן? ופשוט ההיסטריה התחילה לעלות שם, והיו שם כמה דברים נכונים שעשיתי בדרך כדי לעמוד פה עכשיו. אוקיי? ואיכשהו, אני מניח שחלק מהדברים יעלו כאן, בתוך הדרך גם האישית שלי. יש דף שנקרא דוגמאות של ערכים. אני אעביר לדעתי חלק ככה לתחום מהשולחן, אבל תעבירו ככה לדחם.